טרק בנפאל, משפחה פשוטה מארחת, יום שלם של הליכה מסתיים בקצת נחת, בעל הבית מצטרף אלינו ופוצח בשיחה ובסוף דבריו אני נותר להנהן במבוכה כי תוך כדי שהוא מפטפט במהירות פנומנלית אני מפנים אקסיומה די בנאלית ש... וואלה, אני לא דובר נפאלית והסימון הזה שנופל לי עכשיו גורר מפולת שלמה אחריו כי פתאום אני רוצה להבין מה נאמר, על מה מדובר אני רוצה להכיר אותו ואת אורח חייו אבל מילותיו כל תר במילותיו עבורי הוא זר ומוזר כמה מנוכר וכמו ביטה בגב דרכן נזכר שבעצור אני מתושב אני לא יותר מסתם תייר ואיך אני שונא להרגיש תייר אז נכון, טיפסתי על הרים, חציתי קשרים, השקפתי על נשרים, ביקרתי במנזרים, נתתי את כולי, אם לא לפחות את רובי, כל זאת כ-20 קילו על גבי ובידי מפה שלופה, כל זה בשביל להיבלם על ידי מחסום השפה. כי אומנם שנינו באותו החדר, אבל בינינו מפריד אוקיינוס שלם של אי הבנה ולבנה אחרי לבנה, מגדל בבל התמוגג, ומאז התחלנו בין בני אדם לפלג, המבול מזמן הסתיים, אבל לדעבוני נותר אחריו ים עמוק ובוגדני גואש ותובני ים שמורכב כולו מהפער הלשוני. אז אני מנסה לשרוד לעברו באמצעות שפת הסימנים, להתדיין על שירה כבר לא יקרה, לפחות תסביר לו שהאורס טעים אבל למה לתנות ידיים לא פותרות בעיה מילולית ואל תגידו לי לדבר איתו באנגלית זה סתם מדחדך משפט מתורגם כאילו חיממו אותו במיקרו טעם דואך תרגום זה רק כמעט זה כמו טקו בשחמט אין לזה משמעות הכל טעות זה הבל הבלים כמעט הטעם אם אין התאמה במילים ובאמת הדרך היחידה לתקשורת אמיתית היא על ידי שליטה מלאה בכל שפה אפשרית so let's burst this bubble This cultural dome מטשטש את גבולות השפה והלאום מפסון הפרונטייר על אדינגו זה מדרס אותם פעם פעם אז דום יחדשו צ'וס בו בש טובס מיר מוי דום אם מושת מייבשיאציה פניום בקיצור תשפרח איס דיוון תימוס אין דיברח את זה מובן כל זה נכון גם לגבי המזרח התיכון וואו נבור אפינו מוש בסיק אבל בעיניי הדרך לשלום מתחילה בשיעורי ערבית ואני כולה רוצה לומר לו שאורס טעים והוא מולי פטפט בג'יבריש, וזה אפילו קצת נעים. זה נשמע כל כך שונה, הצלילים של המילים, ההגייה, המנגינה, כמו לגלות לראשונה צבע חדש על הפלטה. פתאום אני מבין שהפער בינינו, אולי זה כל הקטע. כל כך הרבה שפות יפות מציפות את הפלנטה שבא לי לדמוע. אז עכשיו אני נהנה פשוט. לשמוע, פתאום להבין כל מילה זה לא דחוף, ואולי בים הזה לא מוכרחים לשחות, מספיק גם לצוף. יוסי.